היי, אני עדי בר שלום, והיום אני רוצה ללמד אתכם איך אפשר לעטוף ולעצב מחברת, כמו בדוגמאות שהכנתי כאן. לצורך העיטוף של המחברת אנחנו נצטרך טפט, אפשר להשתמש גם בקארדסטוק או איזשהו בסטול. אני משלבת כאן בין טפט שהוא חלק ותוספת של קארדסטוק, איזשהו דף מדוגם, ואני אוסיף גם איזשהו סרט זיגזג. אפשר כמובן, כמו בדוגמאות שלי, להוסיף אחר כך איזה קישוט שרוצים, תגיות, מדבקות, פרחים, אותיות, מה שבוחרים. אבל עכשיו אני רוצה להתמקד בעיטוף של המחברת עצמה. כדי לעטוף אותה אנחנו נצטרך גם מספריים, דבק, עיפרון וסרגל. אני משתמשת בדבק סיליקון כי הוא נדבק יחסית מהר, אבל אפשר בעצם להשתמש גם בדבק פלסטי או דבק אחר. אז בואו נתחיל. משטח הטפט שלי צריך להיות גדול בסנטימטר וחצי עד 2, עדיף 2 סנטימטר ליתר ביטחון, גם מהחלק העליון של המחברת וגם מהחלק התחתון. בצדדים הטפט צריך להיות גדול ב3 סנטימטר. זאת אומרת שאם יש לכם טפט שהוא גדול יותר, אנחנו ניקח את הסרגל ואנחנו נמדוד 2 סנטימטר למעלה, 2 סנטימטר למטה, נסרטט קו ונגזור, ואותו דבר בצדדים, נמדוד לפחות 3 סנטימטר מכל צד ונגזור בהתאם. עכשיו הקטנתי את החתיכת טפט שלי לגודל שרצוי לי. על הדופן הקדמי בחלק השמאלי של הטפט, כשאני מרימה אותו ככה זה בחלק השמאלי, אני הולכת להדביק את הדף המדוגם שלי. הדף המדוגם שלי צריך להיות מתאים ביחס למחברת. זה הגודל של המלבן המדוגם שאני הולכת להשתמש פה, ואני אדביק אותו עם הדבק. אני אשתמש בכמות לא גדולה מדי של דבק. אני שמה טיפות של דבק. ומצמידה כך לצד השמאלי של הטפט. עכשיו אני אדביק את המחברת. אני אשים טיפות של דבק על המחברת עצמה, ואדביק גם, שים דבק גם פה על הרוחב של המחברת. וגם על הצד הזה, הצד האחורי. על החלק הזה אני כבר שמתי דבק. נסגור את המחברת ואצמיד ככה בכמה שניות כדי שהדבק יתפס. חשוב לוודא שבחלק הזה לא יהיה כיס אוויר, שהטפט יהיה מוצמד כמו שצריך, מודבק כמו שצריך אל המחברת. עכשיו אני אפתח אותה. שימו לב שכשאני פותחת אותה נהיה פה מין כימור, אז אני לא אמתח את הטפט, יש נטייה טבעית למתוח את הטפט, אני צריכה את הכימור הזה כדי שהמחברת תיסגר. אז אני מתעלמת ממנו כרגע, ומה שאני עושה, אני מסרטטת בעזרת העיפרון רבע עיגול בכל צד של המחברת, בכל פינה של המלבן. את הרבע עיגול הזה אני אחר כך הולכת לגזור. כדאי שהרבע עיגול לא ממש ייגע במחברת, כדי שכשנקפל את הטפט לא יישאר לנו פה חור בצד. גם פה אני אסרטט, וגם פה. את רבעי העיגול שסרטטתי אני הולכת לגזור.
מה אני עושה עכשיו עם הכפל הזה שיש פה? אני הולכת לסרטט משולש. אני אחזיק את המחברת סגורה, ואני מתכוונת לסרטט משולש שהבסיס שלו זו המחברת עצמה, הרוחב פה של המחברת, והזווית החדה שלו היא פה. נראה את זה רגע למצלמה. באופן הזה. אני חוזרת אותו דבר בצד השני. הסיבה שאני סוגרת את המחברת, שיהיה לי קל יותר לסרטט את המשולש הזה בדיוק ברוחב של השדרה של המחברת שלי. ככה. ליד המשולש שסרטטתי, אני מסרטטת שני משולשים נוספים באופן הבא. אני מהמחברת עצמה מורידה אלכסון, ואותו דבר בצד השני. ומה שאני רואה כרגע, שיש לי מסורטטים לי שני משולשים, זה וזה. אני עושה אותו דבר בצד השני. מסרטטת אלכסון, ואלכסון נוסף. עכשיו אני אגזור את המשולשים האלה. את המשולש הקטן של האמצע אני לא גוזרת. אתם תכף תראו איך אני מכניסה אותו פה, לחלק הזה של המחברת שלי. אז אני גוזרת משולש אחד, וקצת קשה, משולש שני, ועכשיו אני אמרח פה דבק ואני אכניס את המשולש הזה פה לאמצע. גם כאן וגם בחלק הזה. ואני אדחוף את המשולש הזה פה פנימה. אני קצת אעזר במספריים כדי להכניס אותו. זה נראה ככה. עכשיו אני אקבל את כל הצדדים שאני עוד מעט אדביק. גם בצד השני. אחרי שבדקתי שהכל נסגר יפה, אני אמרח דבק ואני אדביק. זה צד אחד, צד שני גם. אם משולש הקטנצ'יק יצא החוצה, אנחנו תכף נחזיר אותו בחזרה. עכשיו נשאר לי רק להוסיף את הסרט. אני אוודא שהכל מודבק, צמוד, כמו שצריך, מכל הכיוונים. אני אוסיף עכשיו את הסרט. אני אשים פס דק של דבק פה, בדיוק בנקודת חיבור. ואני אצמיד את הסרט, ואני אסיים את ההדבקה שלו כאן בפנים. כדי שתהיה סיומת יפה. שלא יראו את הקצה של הסרט שלי.
ועכשיו, כדי שהמחברת גם בפנים תראה יפה ומקצועית, אני אדביק את הדף הלבן המיותר הזה שיש כאן, בהתחלה ובסוף של המחברת. זה נמרח עליו קצת דבק. ואותו דבר גם בחלק האחורי. והמחברת שלי מוכנה ונראית יפה ומקצועית גם פה למעלה ולמטה. מה שנשאר לי עכשיו, אם אני בוחרת להוסיף עוד קישוטים, כמו בדוגמאות שלי, אפשר להוסיף איזושהי תגיד למטה ולכתוב את השם, אפשר להוסיף איזה שם מדבקות, כמו שאמרתי, כל אחד לפי מה שהוא אוהב. אז תודה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים להשאיר לי לייק, וגם כמובן לעקוב אחרי הערוץ שלי, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.